Darling, darling, I'll turn the lights back on now. לדוגמנית סופי מצ'טנר קרה משהו חד פעמי שקורה רק באגדות, בסרטים או לאנשים עם הרבה מאוד מזל. אחרי שנסע לראשונה בחייה לחול, לפריז, לאודישן בסוכנות מקומית, שהחליטה לוותר עליה בגלל חוסר בשלות, היא נכנסה במקרה עם הסוכנת שלה מישראל לחנות דיור הסמוכה. במקום היה לו פחות מאשר המעצב הראשי, שיחה קצרה איתו מטובלת בחוצפה ישראלית, והנערה הביישנית בת ה-14.5 הוחתמה בהמשך כפנים של בית האופנה היוקרתי. זה משהו שבכלל דמיינת שיקרה לך? לא, זה בא בהפתעה. We used to have it all, but now... מצ'טנר, תלמידת תיכון, מצאה את עצמה מככבת בסיפור סינדרלה במקום הכי זוהר שיש. לפני כחודשיים פתחה את התצוגה של דיור בשבוע אופנה בפריז, הכי רחוק משכונת מגוריה בחולון, שם היא חיה עם אמא, אם חד-הורית שמפרנסת את הבית בעבודות ניקיון, ושני אחיה הקטנים. את שער לאישה, עליו היא מופיעה לרגל החג, הוחלט לצלם לא רחוק מהבית, במקולת השכונתית ועל הברזלים בסיבוב של הרחוב. הכוכבת של השכונה. כן. כולם מפרגנים וכולם יותר אוהבים, יותר תומכים. מבקשים כל רגע סלפי בכל פינת הרחוב. כן. כן, לגמרי. איך הרגשת היום להצטלם באזור של הבית? קמתי שתי דקות לפני הצילומים. ירדתי וכבר, כן, יותר נוח. את ממש אטרקציה כאן. כן, כולם מתלהבים. ואת? גם, מאוד. אני עדיין לא מעכלת את כל זה, זה הזוי. איך החיים שלך השתנו מאז שצעדת בתצוגה של דיור וגם נחשפת לקהל הישראלי? חוץ מזה שעברנו דירה, שום דבר בעצם לא השתנה. אני מתנהלת כרגיל ואני עוד נוסעת באוטובוס והולכת לסינים עם חברים ולקניון. הכל רגיל. איך היה לצעוד בתצוגה? זו הייתה בעצם התצוגה הראשונה שעשית בחיים שלך. כן, מאוד התרגשתי, ולא היה לי אוויר. מה הדבר הראשון שראית שיצאת? כלום, חושך. לא, יצאתי ולא הסתכלתי על אנשים, כי הייתי התחילה לצחוק, אבל הסתכלתי ישר לנקודה מסוימת. ניסיתי לשמור על רצינות, והצלחתי. בתצוגה לא היה איזשהו רגע שהיית נבוכה, כשהיית צריכה לצאת עם סמלה שהייתה שקופה? לא, כי לפי דעתי זה לא הוצג מינית, זה הוצג אמנותית. ואני לא הדוגמנית היחידה שלובשת בגד שקוף בתצוגת אופנה. את הביקורות על קריירה מסוג זה בגיל כל כך צעיר, היא משאירה על הטיפול של סוכניה, את הכסף הגדול, בזכות החוזה העומד על סכום של כמיליון שקלים, היא תקבל רק כשתגיע לגיל 18, ובינתיים מגדירה לעצמה את הגבולות שלה. בגיל 14.5 זה כבר גיל שיש חבר? לא. כמה שנים אולי אני אמצא את זה מישהו ששווה את זה. בטח עכשיו מזמינים אותך לכל ההשקות בארץ, לבוא, לקחת, לקבל, להצטלם. זה משהו שמעניין אותך? לא, כי זה לא הגיל. לא נראה לי שילדה בת 14 צריכה להיות בהשקה. זה לא רלוונטי. אז מה צפוי לך השנה הזו? אני הולכת ליהנות מהעבודה ולהצליח בלימודים ואני אשאר כמו שאני.